యేసు అనుమోలు ఉలోషియా తమితమ వాసి తమలమో నగో మే మి ఉలోషియా యా నమినే తపలిస మిలో ముషౌ లగె యేసు ఉలోషియా తమితమ మో అని మిఖల్ లో తమలమోలు లా ఇతి ఇసియా మో అలిగు ఇతి ఇసియా తమలమో నగో యోహానేస్ యోగె tila mulavo alhone laso anu umesu haleluya tila ne yutaya so mulivu mulai to'o no haleluya tila ne galilayala ya muabutiso lage ulai la muabutala lage unalai no haleluya tila ne samalia teyo mu unalai la mugali no tuala ne shikar alai no lia e yakobo muitalono mulai no olu yosepu యేసు మోమాయి హోమోలె ముతతసా లా ములై ముగాలి ను అనులేగా యో విలే యాకోబు ముఆసో లా ముమైలా ఆనే లా ఆసో ముకులుపా యేసు మోబుతిలా ముపాలుషే తమోలమోలో మిలై ను తోలాసో ఇలోతోగా లైలాలి యో యేసు అనుజి ముగోలునే లా సేమా సమాలియా విలే మినే సోలగే ఇతౌలేగా యేసు మోమాయిసేలా ముబికలానేలేగే נתאו לרשבילה ונאמו איה. אני מייבותי לה מביקלנו על רו. נילי נמיתה מה שיוטאיה. חייני שיהיה סמליה. יא תבוא לרובעלה ניני נביקלה לי לישו. עתאו כן אלה ראו. אני מביקלנו על רונה. חו, תאיתאיה אילו את הסמליה. אילה בזו יכול איפיתה ואשי. ישו מקוליני על רו. לרניני נלבושו מי... מולו נגול עתאו אני אנו מולו שינה ביטניסי מו נלבושו איתמאי מולינגה לרע נוגינה סו לרע אוירו לניני נטליאי נגול סו אנו אולו שינה לרע סו מאולי לשמה נמי ביקלנו אלוגו תילה ניני מי בילה סו נטאו לרע נענו ואשי מו לרע יונה מוגולו נוליה מנינה לסו ניני נטאו לרע סו מאולי אלוגובה ניני נתתי לה לרו מוטו אבונרי יעקב ואשי. אנו מויתלנו לרע יו או סו נגי תאיה נוענו. אנו אילואה תאולו מו תמימי תתמנה כלומו מיה נוענו. ישו מוקוליני אלרו. לכי אינאי ויה נוענו לרע נועו לא אושוליו לרע לה. יא לרע אנו ענה ויה נוענו לרע ענה איני אלוסו. לאנו מושו וסורו לגלה ואשי. לגה איני אלשונה, וגלי לגלה לורו, נוננו נותנו, לא אולשו מאולי כלוגו ואשי. שמה מייבוטילה מביקלנו אלגו. תילה, נלושלו לגה עננה. לסו איני אייגו, לא אסוליו לוואשי. מו ענה אושו, עתאו לגה אולה ואשי. לא ישו מביקלני אלגו. נלאי נעבלו מולומני מאונה. שמה מקולינו לגה, איני מולוגני ואש. לא ישו מביקלני לה. ניני נביקל לגה מולומני ואש נה מנינה. חותי לה תמולומני תאובה. יבי ממו הנהנינו נגולו נה אנו מולומני מנינה ואשי. לסו ניני נביקל נה מנינה. שמה מקולינו יסו אלגו, תילה, איני אלא בושו לגה, ניני איתה משהו פלומטה נבילה. תתותו חושירי אילולותו נולג אילו אנו. יענגיני תאיתאיה נביקלה לגה, נגה תלותו לאי אוואש, תלותו נירושלמוש. יסו מוביקלה נשמה למען אלגו, ניני נמולגו תניני נענו ביקלה נוגילו. בוגו ננה, so ngingi ngalotu noko mamiinge nolaka ilu o mo ane Nerusalem ne wasi. Ngingi tasamalia ngalabusou ngalotu noko enae wasi. Ya negi taitayasi telabusou lage talotu noko enae manina. Ho itemasou upamaulinege mugali nokege negi taitaya. Ya bogoe lage tamitema ilotu manina ulai noko mamiinge a unene a mune mukalu yale ga tamite mai ilotu manna no mamingen an ulenu mo oponi manina show ho mamige
וכקמוליני תמיתמה אלרונה. חו לתאו אנו אולנו, לשו אני אני אילותו נורו, לא אילותו נוענו אולני, מאופוני מנינשו. שמה מבקלנו ישו אלרו, אני אלבוסו לרא משאיה, אילמול לרא קלשיתו, אנו אונאה. נבורו אני אנו אונאה, לשו אנו אולושו מימי תבואלו אונאה נורירה. ישו מבקלני למען אלרו, איתמה נה, אני אני אישי, או אני אביביקלניני. מקום שו מרבר תעמי מו מרתיר תעמי. וקלה למען הנוקשו מביקל אלרו. וקלה למען הנוקשו מביקל אלרו. תמולמולו ישו מליבו מנעלה. ישו אילה שמענה מביביקל אלרו נה. לתמולמולו נרו מילותוך על הילנימו מליבו מיכלי. מיני מיכלי. לא ממאישו ישו וביקלני שמענה. לא מכולוקה. יאבילה נוגיה ותלישו וואשי לכה. נמשכו מאי נוגיה. מו תבאו לו ובעלשו נינוגי מביקלאו. כשמה מייבוטילה מיתלנו לרערי ברשו מואיני. יא מיליבו מילאי נוטואלה. מיכל נוטואלה לה מביקלני תמיתמה נוטואלה שיעלו. נענאה מו נמשו איתמבילה. אנו מופללו מימי תבואלון אנו מאולירו. מלא אנו קלשתו אני. אני מלמושו וקלה למילוטו סומילאי ממאישו. נומיני תמיתמה אינה איכה לי וואו. לתמולמולו מביקלה לו. תהילה. נגי תמסך לרא נינינה אני שבילאו. יא אנו מעבודילה מביקלה אני אלרו. איני אלא לירו אוואי. יא נינין על אבושו וואשי. לא תמולמולו מביקלני נתונתו לכה, אבירי מונה מויתיו לילה לי מעלה. ישו מביקלני אילה אלו, לילה לי רונה, אני איני אמולינו משכה נורו, אנו אני מופלו שלו, איני אשו, הקלו שלו איכי נורו. נינין הביקלה לכה, וואו, שויו תמיה אהורולו, שו נמול לילה לי אוכלי. יא איני הביקלני אלו, נטולומו נמיישו חי לאירעו. לילה לי, עלי נמושו, נלי נמולו. ואיממו, איתם משו, ומולו לילה לי נה, מונעו לקולישו חייכי נורא ומו, ואיממו, ומולו לילה לי שו, מאולי כלורואש. לשו, איתמה, ותאותו חי, חייתם משו, ומולו לילה לי נה, אילו יאושה מו איכולו, איפיתה. אנו ביקרה ננה מנינה לרע. איתם אבילשו אותו אותו, איתם אבילשו וממולו. אין אפלושי נעלי שו, נמולו לילרי נוראי, נינין יתו נועש. תמיתם המושאי ששאיי נוענו, ינינין עלי שו, נמולו ש. מקום שו, מעבר לתלמו מרתי לתמיה. ויקר למענו כשו מביקר לרע. תמיתמה ששמליה תבואה לו אני ממולרות אני נורא ישו. שמה מפלעלירו נוגיע תשמליה לרא. אנו ישו מולולוסו ממי תבואה לו נוענו מאולירה. אני תבואה לו מלמוסו על רונה לממולרות אני נוראו. לסו אני מנהם נוראו למבקרנו ממשרה לרא אילואה איכולו. לאילואה מיכולו בורו תעמי. נוענו וקלאושי לתמיתמה תבואה לו למיגיונו תנאי נורו. אני מבקלן שמנה אלרו. נגי תמולרו תנאי נורו ניני ננה נעלו מגי אוהש. נגי מרד אלמושו מוטלאו מנינה לרא. איתמה נו אנו איתמה שו ופמולי לנגה נוליהו.